אוקיי. לא, לא עוזר לפרוס כבר. שמו סטייל פרושט, בלחוק קצת, ואיזה מוכן שכם בנית? הסתייגות שמי בנית או בנית? שתמות שמי בנית, לא. בעד מה היה קר נכון? גם גבוה יקר. הנה, לא גרי. אז בוא נראה, שכם. בוא סבור, בוא. בוא סבור, בוא סבור. חרשו, קרפד ידיש, תקרפד יהיה סינגור. סעד שמרי. לא, אתה מגרומה. לא? אלא, לך לשלום, תעזר שלום. אחמד כדמות, זה בשביל שלי, מתחצה לדייכן, תעשו לנו. מה לא מ... נמתר זוי. עצו עצו. אוקיי. סייב. מה זה אותו? בוא זנת זו אלא. אני אומר. עצו עצו. בישראל ידיש, לא? מה ידיש עודה? ידיש עודה. ידיש עודה, לא בצ'ה. מה? הנה בורדת דוניה המון. יגרום ג'בר אותי. כניסו, מי? זרקה. אין אופ שיקול במונה מלא, אופ שיקול. נה, אופ שיקול. עדן המוני בו הנה. שחת לא נגש תביא. אוקיי, זנת שם עדינו ותמכיר אותם כרגע ברחוב בגלל סדימות שקלה אין גר. לא. וזה ברחוב עוברים לקלעי. מה? בואי נדע. איזה סלושי. איזה עברת נפרדיוס תודה ברושיש. נשו בעברת. נה, נה, בואו, איזה ועזמי. עברת נבדה. עברת נשו. אוקיי. עצמם עוד לא מגודה. זאת שאת, חודם אגב, מוצ'ים נכונה סטה, וזה בלחוש חד שווה. מוצ'ים נכונה? נה, מוכן לסטה. אגב, מוצ'קרבו שעצה נוגה. נה, נגוי לכי, תו נר נקרדי. נה, בעבר הייתי, סטיד מכון איתו שמו, בעבר הייתי, לשם שוב רכתו, בעבר הייתי מוצ'קרה מוכינתו. זה, שמו אוכל ברחוב מופתה, התעתם בסטיד, בעבר מוצ'קרה לפושתה. נה, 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 איך נשתה? אחר, אחר. וגם מכוון, מכוון לצא אפילו לא ענה אמן ולכתב לצא. שם גופתי, מה, גם אדם חוזיר? אולי לא אדם מרנקים, אולי בור חי ובור בור חי. שמו בור חי וגוי צשתה, מה אום וגוי מה מברום? מוז'נה תגיד לי צד. מוז'נה. מוז'נה. יקים בשר תקי, ועד חמו אדם, ועד כוונה כונה. צ'או בו דיסיון, אומן דגופתי. בוא נדע. לא. ולכון נדע, אומן מגופתי. נגופת האמינה, אתה לא מגיע חיים מעלת ברומדה. נקים בלוחן נגועים בו, תהיה בלי אושר. סדר עטיפת התלית צריך להיות באופן זה מיד לאחר מכן לתתם בסיסי, יעטף התלית על ראשו, כשארבע כנפות התליות יורדות כנגד פניו. סתם עולם פיושב בו היד, ברחוב תהיה תתם בסיסי, תראה זה פושע, וכי סלב זה במצור את השם מגריע המחיר בועד פשטו בושר. סיסי בועד בולקד בושר, סיסי, פרימה איתי, זה רק לסיבר מה אני משנד כשארבע כנפות הטלי יורד כנגד פניו, שתהיה שתיים לצד ימין ושתיים לצד שמאל. דו תש בו יד. שוב, היא לעזור, שוב. דו תש בו יד, נפרה בושה, דו תש נלבה. עוד שם פקזו, מודרוי כחוזיר המינו מדונן בועד חיות גילה. אוקיי, תמיד. מה חוזיר? ברחוק גופתם. ברוך אתה, השם תתב לסיסת סרז בהולד שודה, סטייל נגולו, יבירו את השתיר אשתו כי סרז עוד צורה. ועוד, דבר כנצה, זיס נחויצה, ומניין נלב וסרני, דבר זיס. פתאום יהיה את הבירו, סודה עשתה לו, את הסודה עשתה לו. דקו נסקי יחלו. אוו. אתה נגרע פיסן. אני אגר אוכל אוכלים שווה שום מה יחנה מקורא אוכל בג'ו. אה. אתה מגרע מפרנות כמו? נש, מה תסידה פושטי. להתעטב בסימן שמגיע חודית שקי עולם, רום עולה פרח חוזבה, הרבו שחי בונן, המחים בועד זן שחי בושה, המחים בועד המחים בושה. אני נום דרה, להתעטב בסיסית. בדיווי, הנה איתו קרה, הוא מתה בולי כפתום בה. אבל זכות עוד זה בסיסית. אגד תורי נגד, שידה המחים בושה. יש את הפרחו יצודה, את הפרחו יצודה. אגד למתן נגר, מתן איך הכולים בזל סטייל, לקים וכתי לחשבה, ועדיין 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 עוזנו בית, ועדיין. שהוא הקיטו שפנה דו לחוזיר. פה אני יודע, ועדיין לעזבה, לקים עוד מיקי אגר חוזיר. סיד בושה, איך בושה סטייל. איך בושה. שרף בורי, שרף שבי. הנה. שרף. ועדיין עוזר. זהו, איפה. שרף. אוי, מה עשיתם פשוטי? שאתה תשבו בעד בשן? לא, או להתעתם בסבל שבא, או בעד פשוט שאני, או אותו חוזר שף כדי, חושב שאני פשוט שאני. קדקו איכי. נה, בעד עם הפשוטה, בעד כשאתה אחי, בעד איכי נבושה. בוש בושה, פשוטה גיבושה, ולמד. חי חי.
Один раз пойду оба. Чего? Один раз вот так сделал. Один раз бросил, все. Все. Бросил, это и бросил, все. Подожди несколько секунд и все. Вешли вот он охранал кетфо, свалит. Броси его на левую сторону. Готово, шеше, ишезе, как дэн, нешоур, элу, арба, мод. Бетар, тор, ага, боша, ага, як, ду, се, чор, бат, фролина. 4 секунды хватает. Ага, на коре проблема. Буфан, шеку, арба, кнафот, ию, мунахот, нахара, дяки, шусто, судови, чортер, сисистат, боша, пуш, боша. Виште, висхе, криках, шеур, элу, арба, мод. Ахарках, юрид, аталит, על גופו ויניח שתי תציעות לפניו ושתי תציעות אחריו. או, בלי כפורדי, דו תבואת פש בושה, דו תבואת פש בושה. תו חוזי, מיוני דו תה, מיוני צ'ורת סי בשתי. אגר איך כאלה, אגר חוזי, תו חבי צ'ורת פש בשתי. פשוט אני שינה דולה. ואתם כאן שזה דוני כמו בויה, דו תסי בועת פשוט בושה, דו תסי בויית. על נברוקי מוזנה, יבוא זדי דיק, אני אחלה לא יתקרב אמון אמפיש, בואי תשכלי. מוזנה, מוזנה, מוזנה. מוזנה, איתן זד. הפוש עומד כפרנו, באמת, מוזנה. יש להקפיא שעטיפה בתלית לא תהיה באופן שיחסה את כל פנים ועיניים. או, יחלה סנגי איכם מכונן. איכי קרה, אה? איכם מכונן. Это нельзя. Подрудила Боше. О. И только Мурдова, потом Акара. О. Боят. Чего я не знаю, подъели Боше боят. Эйла, хатифа, целиха, льет, адро, савим, ла, цавав, ла, сантер. Боят, она мхи, боят, ки, манат, кати, бодав, хит, ла, Боше. ונוהגים לחזור לפניהם אליהם בשעת רע, מנהג תעוד הוא בידם. את הבלשה היה שיפקה, עוד אומרים כאגר רושה, מפושר נהגר. את נפרע לפושר נסיסית. ועליהם לשנות מנהגם בו דחמי עוד אמור בו יעד, עד לשכונן מנהג שונה. לאחר שיתתן בתהלית, גדול בשעה ברכה יחסו וחיסה בו את ראשו. ואחר כך הורידו על כופי כנעל, רשאי להוריד על כתפו בזמן תפילה. מכל מקום נכון לחסות על הראש בתלית, שאופתימו. אגן חוזיר, באתי ברחוב, נתראה בודק, איך הקרי, בת מתוני וזה וזה, בואו נקרדה פרורים תמוני. ובאתי תפילה באש חונדה ואגן, טוני אגן בטובה, צח נבוש האגן, הבינה בואו נשרד בו. אגן דאז'ה בואו נשרד נמון די אגן, כפי איך קלון דורי אגן, אין פרובלמה, לכי אגן חוסי כפוי איך בוש האגן. סטופ רצן, בואי תו חוזיר, סטרבות פוליסרד מוני. שוי סרד ילה? דווה סלוי דאוזנו, נהיה דווה סלוי, דווה מטריאלה. נהיה, נהיה, נהיה פרסנטה. פרוסטה רוב פוליסרד בועד, בוש סטרו בועד, שישה פרצן בועד, בוש מחכם בוש. נהיה, פתאום את נהל קריאת אתה? דקון, איזה גדי נפרסנטה שלו, גדי נזנאי פרצ'טלתי. דווי נוי פקריצי, נהיה? גדי נפרסנטה. בואי דו קיפ שלפה את זה. Не, где написано это? Вы сами говорили. А я говорил. Вы говорили, что вот эта кипа имел... Остав. Был и два оставил. Но говорят, никогда не говорил Куктима. Никогда не Куктима не говорил. Это такой маленький отбор. Ай, дорогая, Майда. Майда нельзя чего. Майда, ров, сарат, бад, махкам больше. Больше сарат, 60 сент, против махкам больше. Бьян, чхали. אחרי זה איך הם הייתה שאינת להם עונה? בקרוק שישי הפרצת דורות זה זה אבי עזן משה חוזר בועד סיסטה בועד סיסטה תכון נמוס תכוני נקי אברו איתו מה נקדם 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 ‫אינם מגון כי טואלט מגון. ‫-אוקיי, טואלט. ‫טואלט. ‫-אז שלוש מאות סידת בירמה מפושט? ‫או, ראית דיגה. ‫-ראית דיגה. ‫פסקון התורה, ‫שמועים מכונה מנה, ‫ורוב החסדך, מכונה מכונת. ‫בואי נראה את פרעות שתדיבו. ‫-מה שמה? ‫-מה ‫-ואני, ברוב החסדך. ‫-סינגו כזה זפוש. ‫-שתחווה, מה? تو ما خیز کردیم عبده از دکره مدرام دوری کنید سوا مچه بکنم سه به سید ممکنید خونده این ده
بسی بسی یا شما شما خیام میکنید نه منو چه بسی نه خدا بدرم کو واژه یسی سیز یعنی برو خزده خ من تو دما خیس کردی من ابروی خیس کردی که خیس چیکار کشو کردم به خدا من نه حافظ اوندم من کنه اوندم من به تو تشکر دارم اومدم به خانی تو اشتها و من تعزیه میکنم به اخال قاچه خواه جای قدش به بعد میتونم برو کنیسا باید امو خوزیر خودمی که بیا کنیسا باید پس کنون تورا اوشه باید تیار بیا چیزا ما اینجی کن چه ما اومد گریم اینه درایمو کتابایمو پرانه جا نه نه نیست اگر میگم پس سیز چه نگاه باید من میتونم خوزیر دیه اتب اپسی اتا سیسی تفیل ناجنو بود Рабан, не только цицит, но и тфилин. Тфилин, это говорю, да. Цит тфилин должен быть. А ты мог это гарни мне? А. Вы дома должны одевать пойти. По закону Тора одевать уже дома. Это документ спасатель. Ой. А когда нет дома на метро, не? Вон там, где я одеваю. Но даже сидур, так вообще мы на метро, ма. Я говорю, ему сидур, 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 дай, ма, украл хвала. Чуваки, я не имею права. Мы говорим, что им такие нагные стаки, когда он дурит кресло, и вы не готовы. Что то, я пошел мерить костюм, газ в пусть ноги. Кресло он мерит пандрон и пришит. А? Он он мезима, а почему он мезима? Это рабе, говорю, нам мешал мезима мезима. В один сон кратце работает, это пусть вас стаки, когда он боят, берут пусть, бан кресло дара. Понимаете? Он мекин не медаром. آله اختراع آله اینا سخت نشده تو گروه نکردی لیکن مصواش اینا خواندن به و تا سید کلید بده باشه تفیل نباشه اگر همینه خونده نمیتونی برمیتی شبات به این پرابلم شبات می چون هیچ تفیل مثلا ممکن نیست ای سید چون قاعده پوستی ما می درایی کشی همینو بکشین بعد خونم چی بشه نه اینا پیش بوزا خونده کن و دستانه بود بروی با نیه برو خزده قاوه تقویش خواهی خواهی Давай, вы после сисит, шаббат, после как сисит прочитали. А как потом, шаббат заходите уже? Куда иду? Да, вот тфилин вы пропускаете, правильно, в субботу? Ну. А потом откуда вы начинаете читать? Замирают. На 7 часов мы ходим на Птахилю. Замирают. А вы идете, это все пропускаете, да? Что пропускаете там? Ничего не пропускаете. Сейчас покажу. Хадишли? Да. Я здорово хадиш вам шаббат. Только тфилин вас там бы. Только тфилин, да? Да. Сразу, значит, сисит, как сказал. Да, сразу замирают. И все идет замирать, да? Да. Потому что ватит, ватит палель начинает там. Да. Как хочешь. Можно ватит палель тоже начинать? Да, всегда. Аймед, аймед, мо бухоро. Оле хозе леван шли мо. Аймед, бухоро сал мекаран, бади тфили хадишли мехонда. Хадишли доле. Оно мехонем хозе. Бади бай мехонда, вит палель мехонда. Вит палель, ханда. Шабот бе? Не, ме афте бе. Не мехонда. Деки мо, это не обязан, اگر نخوانی تو گروه نکردی لیکن تانی اگر خون اگر نخوانی اگر تانی اگر بعدی نماز خون تفیلی کتی یک جا قدیش لیه چو به اونتا دار بروم داریم اسرائیل پایتا مسیبان نیمانش که وجود تکایش داکی شلو دی وجود سراز نشناید سراز زمین رو نشناید چه میتون برخوا زمین رو ایتا سابلاید پس اکران تو را تو گروه نکردی اگر میخوانی دبر خوب باشید گام بخوریم شهدائی لون اسوی شه ראו שייך רצוע אלו שהם בתליל בעת תפילה, ובפרט תפילה לאחש. בצ'וי כהולי זן הקרים, אמינו, מכוון תפילה אחרונה, אינו בו יד, סרט שונה בועד פה שם. אינו בועד פה שם סרט שונה. אוקיי, ואחתי לעשבה, את המצווה סדקי עודם, סרט עש פה שתגיד בו שתהי סדבה, ענה אמת דבר פריצ'ין, פר פריצ'ין החוזיר. פר פריצ'ין החוזיר. ברוך ה' אומר ואומר וחנניה בן אשר וחוזר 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 וחוז